ומוכשר. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. אז אפשר לדבר. מוזיקאי אדיר, שאנחנו מאוד אוהבים. אביב גפן, אביב גפן, השפיע עליי, גם על הכתיבה שלי וגם על הדרך שלי. ונטשה זה הלהקה אולי הכי ראויה שידעה ישראל אי פעם בעיניי. Yes, man. Yes, man.
מקסים וצנוע ומוכשר. השיר הבא אנחנו רוצים קודם כל להקדיש לאריק איינשטיין. Thank you.
לא נרדם, לא חולם ולא עושה